איך סופרים אנשים? בכלל, בשביל מה לספור? פרשת במדבר מספרת לנו על מצווה מאוד מיוחדת שעמדה לפני משה, והיא לספור את בני ישראל. הספירה הזאת, לפי הפשט של הדברים, היא של כל יוצא צבא. לצורך מה? בימי משה, המחשבה הייתה מיד אחרי הקמת המשכן, להיכנס לארץ ישראל ולכבוש אותה. כל אדם שיוצא לכבוש, בוודאי מונה מהם סדרי הגודל של הצבא שלו. ולכן התורה אומרת לנו לספור. וכאן בספירה הזאת אפשר לראות הרבה מאוד רמזים, המספרים שהתורה נותנת מזמינים גמטריאות. אבל השאלה היא שכאשר אתה סופר אנשים, יש משהו אימפרסונלי בדבר. אם יש לך לפניך קבוצה של 100 בני אדם, אם אחד יצא ואחר ייכנס, המספר נשאר אותו המספר. האישיות חסרת משמעות. פה מדובר רק על הקולקטיב, וזאת הנטייה שקיימת במשטרים טוטליטריים. במשטר טוטליטרי, מה שחשוב זה המספר של האנשים, ואין חשיבות לפלוני או אלמוני. לעומת זה, יש גם תפיסה אינדיבידואליסטית. יש משטרים פוליטיים שנותנים העדפה בכורה ליחיד. ואז מה שחשוב זה השם של אותו אדם. קוראים לו יוסי, או דוד, או אסתר, או שרה. לכל אדם ואדם יש אישיות שאיננה ניתנת להחלפה. רק הוא יכול להיות הוא. אז הדבר הזה יצר במהלך ההיסטוריה מאבקים מאוד גדולים בין קולקטיביסטים לבין אינדיבידואליסטים. מה אומרת התורה? כשהיא אומרת לספור את בני ישראל, יש לה ביטוי מאוד מיוחד. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות. אז זה גם מספר כללי, גם שמות פרטי. כלומר, היהדות מלמדת אותנו שלא יכולה להיות סתירה בין הכלל לבין הפרט. הכלל הוא באמת כלל כשהוא חודר אל העושר ולמשמעות של כל פרט ופרט. וגם הפרט אין לו משמעות באמת ללא שותפותו בתוך המהלך של הכלל. רבותינו ניסחו את זה בתור עיקרון של דרישת הכתובים, כלל שהוא צריך לפרט ופרט שהוא צריך לכלל. לא קולקטיביזם ולא אינדיבידואליזם, אלא אחדות שלמה הנותנת משמעות לכל, גם לכלל, גם לפרט.